Oh!
לפעמים אני כאן אבל אך כבר בין את רוצה לחכות אני רוצה מיד את רוצה קצת אוויר אני רוצה למשול יצאתי לריצה ראיתי אנשים שלא ראיתי מזמן אתם הם מספרים שגמרת בסדר לא חי את החיים לפי הספר כי אולי אם כן אז עוד היית כאן את נשאר התחלתי להרשב ולנות מהקפה
כך הוא אמר, זכון השם, אני תסבי לעבור יותר. בדיוק שהתחלתי להבין מה אני רוצה מעצמי ובעיקר ממך, ומה הרגשתי בכלל כל הזמן הזה מוכנים לרקוד?